אני בכלל לא רעבה. אז איזה שאלות שאלו אתכם ביחד? עלי, הוא אמר, מה את חושבת על זה ש... לקלטת סקס. שמשווים אתכם לקים קרדשיין. אמרתי לו, סליחה, קרדשיין התפרסמו בגלל סקס, אנחנו מתפרסמים עם בגדים בגלל מי שאנחנו. קרדשיין לא התפרסמו בגלל סקס, בואי. אבל איך עושים איתנו יפה? קים התפרסמה בגלל זה, ואז המשפחה שלה התפרסמה בגללה. זה כי יש משהו שאנחנו לא יודעות. אבל אמרתי לו, אם תבוא היום ונראה שזה לא, אין פוש לתוכנית, אין לחץ, אז אני אשחרר את הקלטת. אם לא תהיה ברירה, אני אשחרר אותה, אין לי מה אני אעשה. תקשיב, אנחנו צריכים לעשות הכל בשביל שהתוכנית תצליח. גם אם זה אומר לצאת סקס. אמנם היא צנועה עם סדין וחור, אבל... עם דלית. השם ירחם. אמא, אם נפרסם של מישהו, זה שלך. אמא? אם נפרסם איזה קלטת, זה תהיה שלך. זה לא יכול להיות אותו דבר, בול. קלטת של מה? לא יודעת. של החתונה. שרקדנו, סמכם, סמכם, סמכם.